לאליפות הארצית במרוצי שדה, משתתפים כל המחוזות, זה אומר שישה מחוזות, שלוש קבוצות בכל מחוז, אז באים הטובים ביותר, אז התחרות הופכת להיות קשה יותר ויוקרתית יותר. תמיד תחרות זה מרגש ו... תמיד אני חושש לפני תחרות, זה הלחץ, אין מה לעשות, אבל זה מביא את הדרייב בסוף. אני מקווה שאני אעשה את הכי טוב שלי, שאני באמת שאני אהנה. מתרגש, רוצה לעשות את הכי טוב שאני יכול. שנצליח להגיע לפודיום, ואם נגיע למקום ראשון, אז בכלל הכל טוב ויפה. מקווים להגיע להישגים, כמו בעבר. התחרות קשה, מסלול היה קשה, הוא לא היה פשוט. מסלול לא נחמד. אבל נתנו את הכל, עשינו את מה שאנחנו יכולות, הכי טוב שאנחנו יכולות. השקענו ו... אנחנו מקוות להשתפר בשנה הבאה ולזכות במקום טוב יותר. כן, היה קשוח ממש, מתחרים חזקים. היו כאן הצנים הכי חזקים בארץ, אבל הצלחנו להגיע למה שרצינו. בסך הכל היה לנו תחרות מאוד מאוד טובה. עם הישגים מאוד מאוד יפים, שיפרנו את התוצאות שלנו ביחס לשנה שעברה. כן, השנה זה בינלאומי וקצת פספסנו פה, אבל אנחנו מעריכים את המאמץ של הילדים ואת העבודה הקשה, וזה לא פשוט. הכי חשוב, שנהיינו ביחד.